איזה יופי, בנו את הבית על ראש ההר סלע, כל ההר סלע. שם איזה סלע ענקי, חיזקו אותו לברזלים שלא ייפול למטה. פה אתם רואים שרידים של החומה הרומאית. כנראה היה פה איזה מבצע רומאי למעלה. בנו אותו כנראה למעלה, שיהיה קשה לאויבים לטפס למעלה ולכבוש. הם הגויים חכמים. ופה בצד השני כנסייה נוצרית. מאוד מעניין איזה כנסייה זאת. הגויים הם מאוד חכמים, אפילו היהודים אומרים. חוכמה בגויים, תאמין. יש להם חוכמה. ומה החוכמה שלהם אומרת? וליהודים יש חוכמה. גם כתבו כל מיני פסוקים, כתבו שיר השירים, כתבו קהלת, כתבו תהילים, כתבו נביאים ראשונים, נביאים אחרונים, כתובים כל מיני נביאים, זכריה, עמוס, מיכאל, מישאל, עזריה. כתבו ספר שמואל א', שמואל ב', כתבו ספר תורה. אלה יש להם חוכמה. אלה יש להם חוכמה. מה ההבדל בין החוכמות? אלא שהגויים הם עושים את החוכמה שלהם בשביל כסף, כוח וכבוד. בשביל זה הם רוצים חוכמה, בשביל להשיג את שלושת הכ"פים, כמו שאמר הבוגד יימח שמו. כסף, כוח וכבוד. היהודים עושים חוכמה. כל מיני זה. אבל החוכמה שלהם, מה יוצא להם ממנה? שורה תחתונה. מה יצא לך? כתבת ספרים, ספר תנ"ך, חילקת אותו בטירונות, מסיימים מסלול, מקבלים נשבעים בכותל, מקבלים ספר תנ"ך. מה יצא לך מכל הספרים, מכל החוכמה? לאן הגעת? קיבלת כסף? לא. הפוך. היהודים, כל מקום שהם היו באים עליהם הגויים, אומרים להם, אנחנו נרצח אתכם. ניקח לכם את הילדים לצבא, לחיילים. מי שלא רוצה, הילד שלו ילך לצבא, ישלם. אתם רוצים לחיות? מחר אנחנו באים לעשות לכם פוגרום. היו חוטפים להם גם, היו לוקחים להם חטופים. והיו מבקשים כופר, אתם רוצים את הילדים שלכם חזרה? אין בעיה, תביאו כסף. אז כסף לא היה להם. כבוד, כל מקום שהיו הולכים היהודים, מקללים אותם, אומרים להם ז'יד, אומרים להם יהודי מלוכלך, אומרים להם אתם רצחתם את ישו, סוגרים אותם בגטאות, מרביצים להם, היו צריכים מהשלטונות אישורים מיוחדים לצאת החוצה מהגטו. בגטו של פראג סגרו אותם איזה 250-300 שנה, עד שבא אחד כומר, יוספוס, הוא שחרר אותם, הם כל כך שמחו שנתן להם לצאת מהגטו. הם קראו על הרובע היהודי, עד היום קוראים לו יוספוס, שהוא שחרר אותם. כבוד לא הביא להם. כוח הביא להם. עוצמה יהודית, ראינו איזה עוצמה יהודית. רק נכנסה עוצמה יהודית לממשלה. ראינו מה זה עוצמה מוסלמית. הם נכנסו, שרפו אנשים בבתים, אנשים ישבו בבתים. שבת בבוקר עוד לא התעוררו, 6 בבוקר, שומעים טילים ואזעקות, מה קרה? פתאום יריות ליד החלונות, מסתכלים בחלון, רואים, שורפים את הבית של השכן, הורגים אותו, יורים בו, לוקחים את הילדים שלו שפויים לעזה.
לא הביא לכם לא כוח, לא כסף ולא כבוד. אז למה צריך את זה? בשביל מה בן אדם צריך את זה? את החוכמה, אם היא לא מביאה לו כלום? לא רק שלא מביאה לו כלום, בסדר. אחד הלך להתפלל לבודה, בודה תיתן לי וילה, 3 מפלסים, יגואר ומרצדס בחנייה, ובבנק אני רוצה $1,000,000,000. בסדר, לא קיבל, לא קרה כלום. מחר הוא הולך מתפלל עוד הפעם. אולי הפעם יבקש לא וילה, יבקש דירה 3 חדרים, ירד ברמה. לא יבקש. אבל היהודים, לא רק שזה לא מביא להם כלום, זה מביא להם את המוות ואת הרדיפה ואת הפוגרומים ואת האינקוויזיציה ואת הטבח ואת החורבן של 2000 שנה ואת הגלות פעמיים נשרף. זה מביא להם את האסונות, זה מביא להם את הדם. מה הטעם בדת, בחוכמה, שמביאה רק קצרות ושנאה ומחלוקת? נמות וכן נתגייס, נמות ולא נתגייס. מה הטעם בזה? מה יש בזה טוב? מה יש בזה טוב? תגידו לי דבר אחד טוב במשך 3,700 שנה שהיהדות הביאה לעולם, חוץ מסקילה למוות באבנים והשמדת עמלק, שהיהודים רדפו למוות עם, השמידו אותם. זה רק 3 עמים חרטו על דגלם להשמיד עם. זה בעצם 2 עמים. הפרסים, הם אמרו נשמיד את מדינת ישראל, הם לא אמרו נשמיד את עם ישראל. הרי בפרס יש יהודים, הם לא הורגים אותם. היהודים חיים בקהילות סגורות, מפחדים לדבר, אבל לא הורגים אותם, נותנים להם לחיות. היהודים רדפו את עמלק למוות, לא משנה מה הם עשו. אפילו תינוקות בעריסה, כתוב מצווה להרוג, כתוב ההלכה מפורשת, תינוק בעריסה של העמלקים, מצווה זה בדיוק מה שאמרו הנאצים. רצחו תינוקות, רצחו ילדים, רצחו נשים, רצחו גברים, משפחות שלמות, השמידו, השמדה טוטלית. זה רק היהודים והנאצים עשו דבר כזה בכל ההיסטוריה. ומה ההבדל בין הנאצים ליהודים? בין הגרמנים? הגרמנים עד היום משלמים פיצויים, עבר 100 שנה. אמא שלי בת 85 עדיין מקבלת מהגרמנים. מקבלת טיפולי שיניים חינם, תרופות חינם, טיפולים רפואיים חינם. הם שולחים את החשבון לגרמנים, משלמים את זה. הם מבינים, עשינו טעות, השמדנו עם, לא היינו צריכים לעשות. הם מבינים איפה הם טעו, משלמים פיצויים. אבל היהודים עד היום לא מבינים מה הם עשו. הם אומרים, למה מגיע לנו? מה עשינו? יא בן זונה, אתה רדפת ילדים קטנים, השמדת עם, ילדים בעריסה, תינוקות, עשית השמדת עמלק, השמדת נשים, הרגת אפילו חיות, כתוב חיה של עמלק, הכלבים והחמורים והסוסים, אסור להשאיר אותם חיים, להרוג את כולם, השמדה טוטלית. ועד היום יודעים, מה עשינו? אבל מה עשיתי? הם לא מבינים מה הם עשו. אתה עשית השמדת עם, אתה ציווית בשם האל יהובה לרצוח ילדים, להשמיד, להרוג, לאבד. אז שזה קורה לך אחרי זה, אתה אומר, למה מגיע לי? מה עשיתי? אתה רצחת לעם אחר, הרגת, השמדת. זה חוזר עליך באבו אבוה, כמו בומרנג לפנים. עד שלא יבינו את זה הרבנים והדתיים, את האסון שהם גרמו לאנושות. לא יפסיק הטילים, הכטב"מים, המלחמה, הפיגועים, הטבח, הצרות, הרדיפה, השנאה. נמות וכן נתגייס, זה לא יסתיים. נמות ולא נתגייס, לא יסתיים. עד שהם לא יבינו את הטעות שהם עשו לעולם, לא יסתיים.